בארגון ג'וב ישראל המטרה היא לתת לאנשים חכה שבעזרתה יפרנסו את עצמם. להעמיד אנשים על הרגליים כדי שיוכלו לעזור לעצמם. אוכלוסיית היעד הן משפחות מאתגרות, מחוסרות תעסוקה שאינן מצליחות לפרנס את עצמן, או כאלה שעברו טראומה רגשית המונעת מהן יציבות והשתלבות בעולם התעסוקה. תהליך העבודה הינו ייחודי ומקצועי, והוא משלב התערבות וטיפול במשפחה על ידי רכזי השטח באופן הבא. פגישת היכרות בבית המשפחה, שבה תוך כדי שיח רגשי ושידור אמפתיה, נבנים יחסי האמון והקשר החם עם דורש התעסוקה. בשלב שני, מזהה הרכז את המצב הנפשי של דורש התעסוקה. בדרך כלל אנחנו פוגשים בשלושה דפוסי התנהגות החוזרים על עצמם: חרדה, דיכאון וייאוש, חוסר ריאליות ואי לקיחת אחריות. עכשיו, באמצעות השיח הרגשי, משימת הרכז היא להביא את דורש התעסוקה להכרה במצב ולהשלכות שלו על חייו ועל חיי משפחתו. ההכרה במצב והמודעות העצמית המתפתחת תביא לשלב מוקדם של לקיחת אחריות וסיוע נפשי בשעת הצורך. בהדרכת הרכז, דורש התעסוקה מזהה את המוקשים ואת החסמים העומדים בדרכו למציאת תעסוקה, ויחד הם מעלים הצעות לפתרונות ומכינים תוכנית עבודה משותפת. הרכז גם מעצים את יכולותיו ואת כישוריו של דורש התעסוקה. לפני המעבר לשלב המשימתי, מוודא רכז השטח שדורש התעסוקה מוכן נפשית לשנות גישה בנוגע לתעסוקה, ושהוא מוכן לגמישות, להתפשרות ולפתיחת הראש לכיוונים חדשים. בשלב המעשי דורש התעסוקה עובר אבחון מקצועי, כותב קורות חיים ומתכונן לקראת רעיונות עבודה, כל זאת בהדרכת הרכז ובליוויו. חיפוש העבודה מתחיל בפועל לאחר ההדרכה, כשדורש התעסוקה עושה זאת באופן עצמאי, ובמקביל נפגש גם עם רכז ההשמה של ג'וב ישראל המציע לו משרות מתאימות. מזל טוב, דורש התעסוקה שלנו התקבל לעבודה, אבל העבודה של הרכז לא הסתיימה. בשבועות הראשונים לעבודה ממשיך הרכז ללוות אותו רגשית ועוזר לו בהסתגלות. במהלך החודשים הבאים ממשיך צוות המשרד של ג'וב ישראל ללוות אותו ולעקוב אחר הסתגלותו בעבודה. ומה קורה אם למרות הליווי דורש התעסוקה לא עובר לשלבים המקדמים אותו להשיג משרה? או לחילופין, למרות ההכנה והמוכנות שלו הוא אינו מצליח להשיג את המשרה הנחוצה? אז אנחנו עושים שימוש בארגז הכלים הייחודי שלנו המשרת את הצרכים הספציפיים של דורש התעסוקה המתקשה. השימוש בארגז הכלים הוא בעצם השמה בקביים, תמיכה נוספת לזמן קצר שתדחוף להשמה איכותית. בארגז הכלים של ג'וב ישראל ישנם לדוגמה הכלים הבאים: מימון מסלולי הכשרה ולימודי תעודה, מענק חודשי כתוספת למשכורת כשהמשרה מתאימה אך השכר נמוך, עידוד המעסיקים על ידי השתתפות בעלות המעביד לתקופת הסתגלות של עד חצי שנה. לג'וב ישראל יש את הניסיון, את הידע ואת היכולת לעזור ולפתח את ההון האנושי לתעסוקה. אנחנו מאמינים שעבודת השטח של ג'וב ישראל, בשיתוף פעולה עם הרשות המקומית, יביאו לשיקום תעסוקתי של אוכלוסיות מאתגרות. ולמה אנחנו כל כך מאמינים בעצמנו? כי בשיטת עבודה זו הצלחנו בג'וב ישראל בתוכנית תעסוקתיף להשיב 2,100 ממפוני גוש קטיף למעגל העבודה, לפתוח 228 בתי עסק חדשים מהגולן עד לנגב, ולשלוח 437 איש לקורסי הכשרה מקצועיים. ומי עוד מאמין בנו? בשנת 2008 קיבל הרב יוסף צבי רימון את אות נשיא המדינה על מפעל ההתנדבות המקצועי לתעסוקה למען החברה בישראל. נבחרנו להיות הזרוע הביצועית של מדינת ישראל בהשבת מפוני גוש קטיף לתעסוקה. ואנחנו ממשיכים. בסדרות, ג'וב ישראל מפעילה תוכנית תעסוקה לנפגעי טראומה וחרדה. ברחובות אנחנו בתהליך פיתוח תוכנית תעסוקה מקיפה לבני העדה האתיופית. ופנינו לעתיד. אנחנו בג'וב ישראל מזהים אוכלוסיות מיוחדות ובונים עבורם תוכניות ייחודיות לשילובם בעולם התעסוקה.